אפילו רבי שלמה גנצפריד, מחבר ספר קיצור שולחן ערוך בהונגריה, לא תיאר לעצמו איך יתגלגל ספרו למושב רמון בחבל תענך, למוזיאון של עופר ריינהורן, ואיזה נוסח ופירוש ייחודי יקבל. קיצור שולחן ערוך זה ספר נוסף שנכתב, יותר מאוחר משולחן ערוך, שמתאר בפשטות איך צריך להתנהג. עכשיו, להתנהג בכלל במצוות. פה יש לנו כפל משמעות, גם קיצור שולחן ערוך, ששולחן ערוך זה הספר, ספר ההלכות, ושולחן ערוך אנחנו משתדלים לערוך את השולחן מעשית גם. מקום שהוא באים לחוש בו קצת את תרבות מזרח ומרכז אירופה שלפני השואה, לחוש, להרגיש עם ככה כמה שיותר חושים באמת את התרבות שלצערנו נעלמה או ברובה נעלמה. ואנחנו עושים את זה כאן בעזרת הפריטים שיש כאן, מעל 400 פריטים יש לנו פה, סיפורים על הפריטים, גם סיפורים אישיים על הפריטים, גם סיפורים כלליים על פריטים, איפה הם נוצרו, בתי חרושת של יהודים, בעיקר בוורשה, בגרמניה. וכדי להשתמש גם בחוש הטעם, אז אנחנו מגישים גם ארוחה בסגנון אשכנזי, עם כל מיני טעימות של כל מיני אוכלים, ככה שוב פעם, להרגיש את התרבות, לא רק לדבר עליה, אלא כמה שאפשר גם להרגיש אותה. הסכו"ם שאתם אוכלים בו למשל, רובו מוורשה, יש פה כמה דברים גם גרמניים, רובו, זה נראה כזה יפה ונוצץ, רובו אגב לא מכסף, זה מוחשף. בחלל שיש פה, יש פה כמה סידורים בחלל, כאשר הפינה שנמצאת שם מאחוריכם, פה הוויטרינה הזאת זה של יודאיקה קלאסית. זאת אומרת, כלי קודש, גביעי קידוש, פמוטים כמובן, שם האצבעות לספר תורה. בתוך הארגז זה טלית מפולין, טלית חסידית. מסוף המאה ה-19 זה טלית בגודל משהו כמו 1.5 מטר על 2 מטר. כיסוי של ספר תורה מבודפשט מ-1899, ויש פה חתימה על הבד מהקהילה היהודית בבודפשט. יש פה מגילת אסתר מקלף, מפולין, בסוף המאה ה-19, 1880. פה יש מציגות של רימונים מווינה, זה הסוג הזה הווינאי שהוא יותר רחב למטה, לעומת הגרמני שהוא צר כזה, יש ככה שהבדל ביניהם. מגדלי פסמים, דבר יפה, יש פה סכין, או זה בעצם אולר, שהיא ליהודים, היהודי הנודד, אלה שנוסעים בדרכים, שיהיה להם סכין מיוחדת לשבת, אז פה כתוב ככה חרוט על זה שבת קודש. התלמוד, גמרא, משנה, תלמוד הבבלי מה שקוראים, יש פה סידורים, מחזורים, אגדות, כן, אגדות של פסח, וספרות חילונית לחלוטין. יש פה ספר יפה, ספר מיוחד, ספר במוזיקה, שמראה על, מתאר פרקי חזנות של מוזיקה יהודית, סוף המאה ה-19. כל רינה ותפילה. אני קצת מרגיש שהרבה שוכחים את מה שהיה קודם. איזה תרבות כל כך עשירה, מתרבות דתית כל כך עשירה, תרבות חילונית כל כך עשירה, וספרות ודברים יפים, ודברים קיצ'ים, ואוכל טעים, ואוכל לא טעים, ואוכל של מעמד גבוה, והרבה אוכל של מעמד נמוך, אוכל פשוט. כל התרבות הזאת, אני חושב שאין לה מספיק במה. ואנחנו עושים את זה כאן
בצורה הכי חיובית שאפשר. אנחנו באים לפה קבוצות ונהנים. אנחנו לא מקוננים, אלא נהנים ואוכלים ושותים ומספרים סיפורים ושרים שירים שקשורים לתרבות הזו, וקצת אני מנגן בכינור, אז מדי פעם יש ככה איזושהי נגיעה ביידישקייט, למרות שזה לא מהבית שלי אישית, אנחנו לא בתרבות הזאת ספציפית, אבל זאת המטרה, להחיות בצורה חיובית, להחיות באמת, עם החושים שלנו היום, את התרבות הזאת שהיא בעצם נעלמה. תמיד אומר שאתה רוצה שאנשים יצאו לא עצובים, נרגשים אבל לא עצובים. נכון. אני חשבתי שזה מאוד הגדרה מוצלחת. הבאתי לפה קבוצה של בנות, שהיינו בטיול נשים וככה חיפשתי מקומות מיוחדים. ואחרי שהגעתי פעם ראשונה התאהבתי בפרויקט ובאופן, מאז מתי שאני יכולה אני מביאה לפה קבוצות. כולל היום הולדת 70 של אמא שלי, חגגנו פה כל המשפחה מצומצמת. היה אירוע מקסים ומרגש. היו איזה 15 איש, כאילו רק האחיות אמא שלי והדודים. כולל אנשים שבאו מחו"ל והתרגשו ברמות שקשה לתאר. אנחנו לא מוזיאון ולא מסעדה, אבל האוכל יש לו תפקיד מאוד חשוב, כי מה לעשות, הוא גם חלק מהתרבות. הוא גם חלק כל כך חשוב מהתרבות האישית. הרבה אנשים באים ורואים את הסלט חצילים הרומני, אז אומרים, וואי, זה כמו של סבתא שלי, או זה כמו בבית של אמא, או עד הגפילטה פיש, אז אחד אומר, אצלנו זה אחרת, עם פרצוף כזה, לא איכס, אבל וואו, אצלנו זה היה טעם אחר, ואז השני אומר, זה בדיוק כמו אצלנו, זאת התרבות. לכן המסעדנות פה היא דרך להגיע לאותה תרבות שכולנו מכירים, או חלקנו מכירים מהבית. אנחנו משתדלים ככה לגוון, לתת מגוון רחב של מאכלים, גם מאכלים עם נגיעה פולנית, נגיעה קצת יותר מרכז אירופאית, צ'כי, גרמני, קצת עם טעמים רומניים, זה הצד של חצי משלנו רומני. אז אנחנו ככה מעדות אשכנז נותנים כזה משמש מעניין. זה הכל מאוד אמיתי ומאוד חי. והמשפחה, כל פעם שיש אירוע, הם נרתמים, הם מבשלים, באים לכאן, והאחייניות בדרך כלל עוזרות ככה להגיש את האוכל, ואמא ורוני אחותי במטבח, או גיורא אחי במטבח. הוא הדביק אותנו, למשל לי זה היה מאוד רחוק, אבל אחרי פעמיים, אי אפשר לעמוד בפניו. זה קרה גם לרוני וזה קרה גם לגיורא, אפילו גיורא מורה להיסטוריה, אבל הוא מקבל את החלק החם הזה של ההיסטוריה דרך עופר. כן, אנחנו מהשטח לוקחים, יש לנו גם פה 3 ספרי בישול עתיקים, של הבישול היהודי, אז מדי פעם מעיינים בספר. סיפור, כמו שעופר אמר, יש פה הדמות של הדודה, שהיא הייתה אישה מאוד חזקה ובאמת דומיננטית. כשהתחילה המלחמה ב-39, אנחנו היינו אצל הדודה הזאת, בגלל שאנחנו היינו גרים בסודטים, והיינו צריכים לעזוב את המקום, והיינו אצלה כשנה. תכננו לצאת בצורה לא לגלית, כמו שהיו אז קוראים להם טרנספורטים, והיא באה להיפרד מאיתנו בתחנת הרכבת. ופתאום אני רואה שהיא באה עם מגש גדול של עוגה. זה כבר עשה לי משהו, בגלל שלא ציפיתי ממנה דווקא לדבר כזה. והיא באמת באה עם עוגת פרק ותפוחים, והעוגה בהתחלה ככה הסתכלנו על זה רק עוגה, אבל בסופו של דבר, מאחר ובילינו על הדנובה שעות רבות, אפילו ימים, מרחק שצריך לעבור במשך שעתיים, העוגה הזאת באמת סיפקה לנו את המזון, גם המזון ממשי וגם מבחינת, באמת, אני בכל אופן, בתור ילדה, ואני בטוחה שגם ההורים שלי הבינו שהיה איזה נתינה בעוגה הזאת. אז את העוגה הזאת עופר לא מוותר, ואנחנו
כל פעם מגישים אותה. לקח גם קצת זמן עד שהגעת לטעם, כן, טוב. כל מיני ניסויים, עד שהעוגה יצאה והאמא אמרה, אוקיי, זה עכשיו ככה פחות או יותר זה. יש אפשרות לחגוג ימי הולדת כאן, היו פה למשל ברי מצווה, 2 ברי מצווה היו מאוד מוצלחים. שלא מדבר על ימי הולדת של סבתות, ומסבתות צעירות, גיל 60 היה פה, לעומת הייתה פה חגיגה מאוד גדולה של 2 בני דודים, אחד בן 93 ובת דודתו בת 95 מוורשה, שישבו פה וסיפרו בעצמם, זה רק עורר והעלה חזרה, והכל סיפורים טובים. עם חיבור לשורשים, חיבור ליהדות, דתי זה לגעת בהיסטוריה, זה לא קורה בשום מקום אחר. אנחנו רואים בטלוויזיה, הולכים למוזיאונים, אבל לא תנוגע פיזית בהיסטוריה, וזה נורא מרגש לראות את הדברים לפני כל כך הרבה שנים שזה במגע יד. אין את זה באף מקום, אני חושבת. תמיד זה מאחורי זכוכיות, או יש מחיצות, ופה אין מחיצה, אנחנו כאילו חוזרות קצת אחורה בזמן. וזה מרגש.